במקרה שלא שמת לב, החסרונות שלי זו הסיבה שכולם אוהבים אותי. אתה לא מודע לגיהנום ולדמעות שבגרוני, לכן החלטתי לספר לך על הגיהנום שלי. גיהנום זה ליהנות מהתמכרות שהיא שקר כשלאמת כבר מודעים. גיהנום זה להתאשפז במחלקה סגורה בבית משוגעים. גיהנום זה שכתוב לך על המצח בלי פוזה בבקשה. הגיהנום הפך לו לגן עדן כשאני ניצחתי פסיכוזה קשה. גיהנום זה כשאתה בן יחיד בלי אבא שחי עם אמא סכיזופרנית. גיהנום זה כשאתה עולה על כבוסים של עבריין ואנשים רואים בך רק טרנינג. גיהנום זה כשאתה חם אש לרצוח מי שאנס אותך בגיל 5. גיהנום זה עד גיל 30 לטפל באמא חולה לבד. גיהנום זה להתקרב מהסיבות הלא נכונות לדת. הגיהנום הפך לו לגן עדן כשאמרתי אחד ושמו אחד.